אני לא מתייאש, אני לא אכנע. אני עומד בלחצים מבית ומחוץ, ואני עומד על האינטרסים הלאומיים שלנו מתוך אחריות לאומית. ולכן אני אומר לכם ביושר, אין תחליף לניצחון המוחלט. יש כאן מאבק בין הרצון הלאומי שלנו להילחם על קיומנו לבין הרצון של אויבינו להשמידנו. אני מאמין ברצון הלאומי שלנו. אני מאמין שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, ובעזרת השם אנחנו מנצחים אותם, וכך גם יהיה הפעם. חברי הכנסת וחברות הכנסת, עמית בוסקילה, השם ייקום דמה, נרצחה ב-7 באוקטובר במסיבה ברעים. לוחמינו הגיבורים חילצו את גופתה לפני למעלה משבוע והביאו אותה לקבר ישראל. ברגעי האחרונים עמית שוחחה בטלפון עם דוד שלה, שמעון. המילים האחרונות שלה היו שמע ישראל. אמה אילנה אמרה בעודה יושבת שבעה על ביתה, הדבר הכי מוסרי זה למחוק את הרשע הזה מעל פני האדמה. הם הרשע המוחלט, היא אמרה. והילדה שלי, עמית, היא אור, זהב טהור. אכן כך. 1,000 תובעים בהאג, חברת הכנסת אפרת רייטן מרום, את בקריאה שנייה. 1,000 תובעים בהאג אינם יכולים לעמוד ולו לשנייה אל מול האמת המזוקקת הזאת של אילנה בוסקילה, אל מול צדקת דרכנו המוסרית, אל מול הרשע שנשבענו לנצח, ובעזרת השם אנחנו ננצח אותו. תודה רבה לכם.